לא, אני אומר, להקים יחידה חדשה בסביבה שהיא לא פשוטה גם מול הצבא וגם מול 8200 ולקדם נושאים באמת חשובים, זו תכונה נערצת. יחידה שעושה כל כך הרבה דברים שונים מאוד אחד מהשני. לצערי, אני אגיד, לצערי יונתן לא התגייס עד אז, ואני מקווה שהוא התגייס ל-8200, אבל בלי קשר, אבל באמת הייתי שמח שכאילו אם בן אדם כזה יהיה המפקד של הבן שלי גם. 3, 4 ו... ביי! בהצלחה! שלום אבנר, לקראת המעבר שלך לתפקיד קצין החינוך הראשי, רצינו לאחל לך המון הצלחה בתפקיד החדש ולהגיד לך המון תודה מכל אחד מהיושבים כאן על פועלך במטה הסייבר בתפקיד הישן. אנחנו מאוד נתגעגע אליך ומאוד נהנינו מהנאומים שלך בטקסים השונים ומכל מה שעשית. תודה רבה. תודה רבה, מזל טוב, בהצלחה. איוש. אבנר, רצינו להגיד לך המון תודה. ולאחל לך המון הצלחה בתפקיד החדש, והמון מזל טוב על הדרגה החדשה, וכמובן תקבל אותה עם המפקדים, יחשבו שאתה ראוי לה. אבל רק אם אתה ראוי לה. קאט. בהצלחה, ביי. אבנר, אנחנו מאחלים לך הצלחה רבה לקראת התפקיד הבא שלך בתור קצין חינוך ראשי. בטוחים שתצליח בדיוק כמו שהצלחת בתפקיד הנוכחי כאן במחלקה. תודה על תקופה מדהימה וממש בהצלחה באמת, אנחנו בטוחים שזה רק ההתחלה. תמשיך? כן. תודה על כל העזרה והתמיכה, המון הצלחה בהמשך ויישר כוח. אבנר, על דרך משותפת, רבת מכשולים, רבת התנגדויות, רבת הסכמות. תודה שעזרת לדחוף, לפלס, להזיז, לעזור, לחלום, לחשוב ביחד, לחשוב מחוץ לקופסה ולהוביל את כל הסיפור של ההון האנושי בסייבר למקומות שבלעדיך הם לא היו מגיעים לשם. תודה על השותפות והמון בהצלחה גם בהמשך. כל ילדי מגשימים, בשם כל ילדי גבהים, המון תודה על שחלמת והגשמת והבאת אותם להגשים את החלומות שלהם. המון סייבריסטים במדינה הם שלך, בזכותך, בזכות דברים שעשית. תודה, תודה, תודה. אבנר, רצינו לאחל לך המון בהצלחה ובשעה טובה על המינוי. רצינו לומר לך הרבה תודה על 2.5 מרתקות בהקמה של גוף חדש. אני אישית אזכור משהו קטן ממך מהנסיעה לאמיר. סיפרת לנו שאחרי שהשתחררת הלכת לעבוד בעגלות לא חוקיות. נראה לי דבר הכי רחוק ממך, ובכל זאת הפתעת אותי. חייב לומר שהיה לנו באמת תקופה מהנה ומרתקת. תודה רבה. אבנר, הרבה ברכות על המינוי החדש. אתה שהיית במקימי המקום כאן, אני הגעתי לכאן לפני 1.5 שנה בערך. בנוסף לכל הברכות שכולם ברכו אותך, אני גיליתי שיש לנו כמה דברים משותפים. שנינו חזרנו מהאזרחות, שנינו היינו ביחידות מיוחדות, ושנינו יודעים לנאום נאומים חוצבי להבות קצרים ותמציתיים. אז באמת שיהיה לך הרבה בהצלחה בהמשך הדרך מכולנו. בהצלחה. בתפקידי במדור מגשימים יצא לי להכיר מפקד מעורב, ערכי, אכפתי, וזה רק טבעי בעיניי שמפקד כמוך הוא שיהיה קצין החינוך הראשי של צה"ל. שיהיה בהצלחה. אבנר היקר, היי. עברו 3 שנים כמעט, בהן הקמת פור מימן. היום יוצא לדרך חדשה, ולך רצינו לאחל הצלחה. בחסרונך עדיין מרגיש. איזה איש. בהצלחה! אבנר, אחרי 20 שנה כמעט שאנחנו מכירים ביחד, אני רוצה להודות לך על המסע המשותף ועל כמה שנים האחרונות שאנחנו ביחד מקדמים את הפעילות המשותפת בסייבר. תודה על גיבוי, על תמיכה ועל שיתוף פעולה יחד איתנו עם ענף טכנולוגיות סייבר ואיתי באופן אישי. תודה רבה. אבנר היקר, המון בהצלחה. היה ממש כיף לראות את ההתלהבות והאנרגיה שפתאום התמלאת בהם כשקיבלת את המינוי, ואני מאחל לך שההתלהבות לא תפחת ורמות האנרגיה יישארו כמו שהן,
ושהכיף רק ילך ויגבר ככל שתמשיך בתפקיד הלאה. באמת שתהנה ותבוא לידי מיצוי ותעשה גדולות ונצורות. סומכים עליך כאן ממחלקת הסייבר, וכמובן שאנחנו מצפים שתשמור פינה חמה למחלקת הסייבר איפה שנצטרך את חיל החינוך, ושתשמור על קשר ונתראה מדי פעם בספק או... אבנר היקר, אני חושבת שאי אפשר במעט מילים לסכם את השנתיים האלה מבחינה מקצועית, וגם כבר הרבה נאמר. אז אני אנסה ככה להעיר דווקא את הפן האישי. אני חושבת שאני אזכור אותך הכי במסגרת השנתיים האחרונות כסוג של האב הרוחני שמאחורי החזון הזה שנקרא מטה הסייבר. אני חושבת שהדבר הבאמת יפה שאני אזכור ממך זה שנתת לנו כקבוצה להרגיש שיש מאחורי איזושהי דמות הבאית, מלכדת. זה שנתת לנו כקבוצה להרגיש שיש מאחורי איזושהי דמות הבאית, מלכדת, מכוונת, בונה, וכזו גם שיודעת לייצר תחושה של משפחתיות. אני חושבת שזה משהו שהוא מאוד אתה, ומאוד אהבתי אותו בגישה שלך בתוך המטה. וזהו, ואני ממש שמחה שעכשיו אתה גם הולך לתפקיד חדש שהוא סוג של אב רוחני כזה דה פקטו רשמי. ממש שמחתי לשמוע שאתה נשאר במערכת, ותודה ענקית גם באופן אישי על התקופה המאוד מאוד רוחני כזה דה פקטו רשמי. ממש שמחתי לשמוע שאתה נשאר במערכת, ותודה ענקית גם באופן אישי על התקופה המאוד מאוד מרתקת הזו שהיינו שותפים לה. המון בהצלחה, גם בתפקיד החדש וגם בחיים, המשפחה, ברכות ונשיקות. פז צוק, זאת הזדמנות מצוינת להגיד לך תודה על זה שקלטת אותי כאן, על זה שנתת לי את כל הגיבוי הזה במהלך השנה החולפת, על החניכה, על איך שנתת את הקרקע הכי טובה שאפשר בשביל הענף לעלות ולהצליח. אני ממש שמח על זה שאתה מתקדם ועל זה שאתה מגיע לתפקיד שהוא ממש תפור על מידותיך ועל הערכים שאתה מייצג, ולכן הרבה בהצלחה. תודה.